קוראים לי גדיר גרדה, מכפר יפיה, זה ליד נצרת. אני בת 24, לומדת מדעי האופטימטריה במכללת הדסה ירושלים, שנה ד'. אוהבת לעזור את עצמי ולהיות אחראית על עצמי, להתקדם בחיים. אני לומדת עכשיו 3 ימים במכללה, ובשאר הימים אני בצפון, עושה התנדבות. ההתנדבות שלי זאת במלגת מחבח. עושה את זה בבית ספר יסודי בכפר שלנו. אני חונכת 6 תלמידים מכיתה ה'. זה נותן לי הרבה, כאילו, איך להתנהג עם ילדים, איך להבין אותם, מה הם רוצים, איך להתמודד איתם. כאילו, מה שמפריע לי בחברה, כאילו, במדינה הזו, שאין שוויון בין האנשים, זה... גם זה לא תלוי אם זה ערבי, יהודי, כי יש הרבה חסרים בחברה ובשילוב בין האנשים.